נקרא קצת סיבובים גדולים עם האגן, כאילו אני עומדת בחבית ואני רוצה ככה לנגב עיגול יפה ושלם בחבית מבפנים. שימו לב, אם יש תנועה שאתם יכולים להרגיש אותה גם במקום אחר, אולי בשפתיים, אולי בלוע, ונחליף כיוון. עכשיו נעשה תנועה שהיא יותר פנימית, כן? אני עושה עדיין תנועה עם האגן, תנועה די חזקה אפילו עם האגן, אבל זו תנועה יותר פנימית, לא כל האגן זז, אלא באמת התנועה היא הרבה יותר פנימית, בצד שני, ויכול להיות שכאן יותר קל להרגיש את התנועה המקבילה של השרירים הטבעתיים, של הפתחים. בשפתיים, בפה. אוקיי, ועכשיו בואו ניקח את התנועה הזאת, זו תנועה שלפעמים, לפעמים לוקח קצת זמן להכיר אותה, אז אני עושה את זה די לאט, ותעשו את זה יחד איתי, אם אתם רק מתחילות, אז אפשר לעשות את זה ממש לאט. אלה מכם שמכירים את התנועה, יכולים להמשיך ולעשות אותה מהר. אבל מי שרק מתחיל, אז אני לוקחת בעצם את פעם את האגן הימני קדימה, ופעם את האגן השמאלי קדימה, והידיים די באופן טבעי נותנות מין קונטרה כזאת, ואם אני רוצה קצת למסג' את השרעפת, אז אני יכולה לעשות את התנועה הזאת יותר עצימה. זה אחד התרגילים היחידים שבאמת עושים עם מיסוז' כזה לשרעפת. מה שאומר שזה יכול לעשות בחילה, זה יכול לעשות סחרחורת, זה יכול להיות לא נעים. אז אני עושה את זה במידה שהיא נעימה לי ועוד טיפה. ממש עוד צ'ופצ'י קטן. All right. אני רוצה לתת לתנועה להיעצר מאליה.